שלום חברים, ברוכים הבאים למרחב לאנרגיה החדשה. זה השלט שהוא בכניסה למרחב שאני מכנה המקדש. עוד מעט אתם תיכנסו איתנו ותראו איך הוא נראה. המרחב הזה שיצרתי אותו ב8 שנים האחרונות הוא הוכחה לזה שאפשר לחיות גם חיים שפויים ושמחים, מחוברים ועוצמתיים בפלנטת ארץ, גם כשהכל מסביב כאוטי ואינטנסיבי ונראה שכאילו הכל הולך ומתפרק. אפשר ליצור מרחבים של אהבה, מרחבים של עוצמה פנימית, של חיבור לעולמות העליונים, לליבת כדור הארץ, מרחבים שבהם אנחנו יוצרים פה קבוצות של מדיטציה, של הפעלות אנרגטיות, של יצירת השפעה על התודעה הקולקטיבית, וכל זה קורה פה במרחב קסום שאני מחזיק אותו ברמה הפיזית, ויש לי מלא תמיכה מהיקום שתומכת בי, ויש עוד מיליוני מרכזים כאלה ובכל הפלנטה. מרחבים שהם שערים אנרגטיים נקרא להם, לאנרגיה החדשה שמגיעה עכשיו לכדור הארץ. אנחנו סוכנים סמויים, גיס חמישי, אנחנו מושתלים בתוך הפלנטה, בגופים פיזיים, אנחנו נראים אנושיים לגמרי. אבל בשביל שהיקום והישויות של האור והאהבה תוכל לבוא מהמרחבים הגבוהים אל הפלנטה, צריכים שתהיה פה בחירה חופשית מבפנים, כדי שהאנרגיה הזאת תוכל להסתנכרן ולהגיע. לכן מלא נשמות ירדו לגוף פיזי, ומלא נשמות אחרות נשארו מחוץ למרחב הפיזי, והשיתוף פעולה הוא שהנשמה בתוך המרחב הפיזי יוצרת כוונה, ואני אדבר היום על כוונות, ואיך יוצרים כוונה ואיך בורים מציאות, יוצרת כוונה ובוחרת מתוך הבחירה החופשית את החיבור העליון הזה למלאכים, לאנרגיה החדשה, וככה נוצר שער אנרגטי שהאנרגיה החדשה יכולה לרדת אל הפלנטה, עד ליבת כדור הארץ, להסתנכרן עם הפלנטה, להתפשט לתודעה הקולקטיבית, איזה כיף, יצא שמש, להתפשט לתודעה הקולקטיבית וליצור את השינוי. התודעה הקולקטיבית הרבה זמן הייתה בתדר של פחד והישרדות, מאבק ומין. שתי הקטגוריות שניהלו את האנושות ב300,000 שנים האחרונות היה הישרדות ומין. ושמה, מה שנקרא, תפסו אותנו בביצים. שמה ויתרנו על העוצמה שלנו, שמה התמכרנו לכוח, לאגו, לסקס, ושכחנו שאנחנו בכלל ישויות אור מדהימות ויפהפיות ועוצמתיות. מה שקורה באנרגיה החדשה, שאנחנו כמאסטרים מתעוררים, נזכרים שזה לא ה-70 קילו בשר הזה וזהו. שיש פה עצמי עליון, שיש פה חלקים מוארים וגבוהים שלי, שתומכים בי, שמשתפים איתי פעולה, שששים ומתרגשים לבוא ולהיות איתי ולהסתנכרן איתי. זאת תקופה שאפשר להזמין את העצמי העליון, ללכת איתנו יד ביד בפלנטה. האנרגיה הישנה, המעוותת, הולכת ומשתחררת. גם כל החושך וכל העיוות שרואים מסביב, וכל הקונספירציות והמניפולציות וכל השליטה, צפה עכשיו, כי ככה החושך מתפרק. נדלק אור גדול בפלנטה, לתהליך הזה קוראים תהליך ההתעלות, וכל החושך נהיה עכשיו מואר. זה כמו שמדליקים אור בחדר שהיה סגור הרבה זמן, ופתאום רואים את כל האבק והלכלוך. אז כל האבק והלכלוך האלה, זה לא כי הם מתעצמים, זה כי הם מתנקים, משתחררים, מתפרקים, ואנחנו הולכים ומתייצבים בתודעה החדשה. כמובן שזה הכל עניין של בחירה. מי שבוחר להאמין לתדר של הפחד, מי שבוחר להאמין לסיפורים של החדשות, של כל השליטה, אז הוא מצטמצם, הוא חווה שהוא קטן, שהוא חסר אונים מול מה שקורה. מי שמתחבר לעוצמה שלו, בוחר להתחבר לחדש, בוחר להביא את המתנה שלו לעולם, יכול עכשיו לחגוג את החיים. ועל זה אני אספר ויסביר היום. וכך קורה.